קוראים לי אלחוואג'רה כמלה, אימא לשמונה ילדים, ואני התחלתי עבודה בש... סליחה. קוראים לי אלחוואג'רה כמלה, אימא לשמונה ילדים. השתתפתי בפרויקט הזה בשנת 2006. אני מתגייסת נשים במועצת נשים, ושמעתי על הפרויקט הזה, והייתה לי שמחה גדולה שאני השתתפתי, ושחקינו, עשיתי הדרכה בנחל עוז ובכרמים, וחקינו שנתיים שהתחלתי את העבודה, והייתה עבודה חשובה מאוד בשביל המשפחה שלי. המצב המשפחתי היה קשה, וכשהתחלנו עבודה אחר כך בשנת 2008, התחלתי עבודה בשנת 2008, וכשהתחלתי אני ושש נשים, התחלנו בכמויות מאוד קטנות, 600 מנה, ואחר כך שגידל את המטבח שהיו יותר מנות, וגידל עוד מספר הבנות שעובדות. אני עבדתי כעובדת רגילה, שאחרי 4 שנים למדתי קורס שף מקוצעי. בקורס הזה שהתקדמתי והייתי סגנית שף, ואחר כך שהייתי סגנית שף, ואחר כך שנפטר השף שהיה אותנו, זכרו לברכה, נבהן נברי, הייתי גם מקומו, עבדתי לבד. אחר כך שבא לנו טל, זה עוזר לנו מאוד. ועכשיו אני ממלאת מקום שף ומנהלת על כל מיוצר של האוכל מטבח, זה בבוקר. אני מתחילה עבודה שלי בבוקר יותר מקדם, בגלל שאני מרגישה שהעבודה הזאת שאני בבוקר, שאני קמה, שזה אני מבשלת כמו הילדים שלי. אני מרגישה שכל מבתי הספר זה הילד שלי, שאני שומרת על האוכל, על הניקיון של האוכל, בגלל הילדים לא יפגעו בו שום מחלה או משהו לחס וחלילה רעל או משהו. בגלל זה שאני מרגישה שהם ילדים שלי. ובשעות האלה שאני קמה, זה גם דואגת לאהבה למקום העבודה שלי. גם מאוד אני אוהבת את המטבח ואת העבודה הזאת, אהבת אותה מאוד. בהתחלה, נכון, הייתה לי קצת קשה בגלל שהיו לי ילדים קטנים ואף פעם לא יצאתי לעבודה, אבל אחר כך התרגלתי איך לעשות ארגון בבית אחרי צהריים שאני הולכת הביתה, מארגנת לילדים, מארגנת כל מה שצריך בבית, בגלל שאני חוזרת לעבודה יותר מקדם. בעלי, נכון, מסכים לעבודה זה אותי, ועוזר לי גם, שעוזר לי בבית ועוזר לי בלימודים. זה חשוב, בגלל אנשים לא יודעים איך האיש הבדואי, איש הבדואי איך עוזר לאשתו. הוא מסכים, כן. והוא עזר. כן. טוב, אז תגיד קצת על ה... אוקיי. תתחיל. בעלי מסכים לעבודה הזאת, והוא נשמח מאוד שאני עובדת ומצליחה, וגם הצלחתי בעבודה שלי, וגם הוא עוזר לי בילדים ועוזר לי בלימודים, שהוא לקח אותי גם שאני למדתי שף מקוצעי, לקח אותי למכללה בבאר שבע, מכללת שף, וחוזר לי עוד פעם ולקח אותי ללימודים עד הבית, והוא בכל דבר עוזר לי בבית בגלל להצליח בחיים שלי. גם... אז זה גם. גם שהוא עזר לי, שאני סיימתי גם לימודים. בהתחלה שהתחתנתי, אני לא סיימתי לימודים. שהיה לי 6 ילדים ואין לי תעודות, בגלל המצב המשפחתי הקשה זה,
למדתי תגת ולקחתי בגרות בבריאות האישה ומחשבים, ולקחתי הנהלת משפחתון והתזונה נכונה. בכל זה לא מצאתי עבודה, בגלל שאין לי, אין מקום לעבוד בכפר שלי, שהכל מקומים שהם יש עובדים. ובמצב הזה חפשתי איפה לעבוד. ופתאום שמעתי בבירק כזה שיש לי, בגלל המצב המשפחתי שהיה קשה, כל פעם אני חושבת איך לגדל את הילדים שלי. בעלי חולה שיש לו מחלת לב, לא יכול לעבוד, לקח רק מקצבת נכות. ואני רוצה ללמד את הבנות ורוצה ללמד את הילדים, וכל זה ש... בקצבה הזאת לא עזרה, אבל חשוב שאני דאגתי מאוד לסיים את הלימודים, ולמדתי מה שאני דיברתי על זה. ואחר כך שאני התחלתי עבודה גם למדתי את קורס השף, השף המקצועי, התקדמתי ולמדתי רישיון הנהגה, וכל זה משהו קרה לי שדאגת מאוד למשפחה שהילדים שלי יחיו בכבוד, והילדים שלי יחיו בכבוד בעתיד שלהם. למדתי הכל זה שלומדים אותנו, לומדו אותנו ברקל מהאוניברסיטה של ישראלי במתנס חורה כאן, שהם קיימו לנו קורסים ותגעת בגלל לעזרו לנו, כן, בחורה. עכשיו, מה זה בשבילך להיות ישראלי? בתוך זה, למשל, היה פשוט להיכנס בקורס ללמוד משהו שנתן עבודה עכשיו, זה מה שקרה. זה עזר לי הרבה, וזה נעים לי מאוד שאני נולדתי. זה עושה עבודות ישראלית. כן, שאני נולדתי. זה הזדמנות לעשות דברים. כן, שהוא נתן לי שם מה שאני... רק תגידי, בשבילי להיות ישראלי, ואז תמשיכי. תגיד זה, בשבילי להיות ישראלי, ואז תמשיכי. בסדר, בשבילי זה טוב לי שאני יהיה לי בישראל, שהיה לי הזדמנות ללמוד ולסיים את הלימודים ולקדם את המשפחה שלי. טוב, תודה.